אני תמיד רגיל לספר, אני כשמדבר, אני מדבר גם בידיים. ככה. אז יום אחד הייתי בישיבה, אומר שיעור, ואחרי הישיבה הכינו לנו כוס תה לשתות. ואני מדבר ומדבר, תח אני נותן מכה לכוס ונשפך. אז אני אומר, היד שלי לא בסדר, מה זה מכה, מה זה שופכת? טוב, אז מיד כמה בחורים והלכו והביאו לי כוס תה אחר. הפעם נזהרתי שלא אדבר בידיים גם כן. ואני מדבר ומדבר ושכחתי מעצמי, עוד הפעם נותן מכה לכוס והכל נשפך. אמרתי, רגע, רגע. הסוכר בסדר, סוכר למהדרים. התה למהדרים. הכוס טבול ודאי טבול. מה קרה? אז אני חושב, והקומקום שהרתחתם בו את התה בסדר, אמרו, התה שלנו, הקומקום שלנו, של הישיבה. אז אני אמרתי, אז אני טמבל, אני אגח, שחק בידיים, זה לא בסדר. אחר כך אני שואל, מה היה בקומקום? אמרו, היה פה את גוי החצייד, ביקש מאיתנו לקחת ביצים מהישיבה, ולקח את הקומקום של הישיבה, שם בפנים ביצים והרתיח ביצים בקומקום. אמרתי, עכשיו התגלה הכל, בשביל העכו.